אני התחלתי לסדר את הבית, יש פה עוד כמה דברים לעשות, אבל עכשיו אני מכינה מושב בתיבה לערב, ואחרי זה אני הולכת לחגוג עם המשפחה שלי, את הימולד של סבתא שלי, אז יום מרגש לפנינו, ואני מתה על מצב האור שלי בזמן האחרון, כאילו לא מושלם, אבל I feel pretty. היי, מה קורה? אז חזרתי מהיום הולדת של סבתוש, ועכשיו אני הולכת למחוק את האייליינר, אני הולכת להתאפר, אני אעשה איפור משוגע. איפה הגבוהים? נעשה את איפור שלי? הנה הם! כבר סיפרתי לכם למה אני מתחפשת? עשיתי כזה נקודות לבנות כמו נמשים לבנים. אוי, הלוואי שהיה לי נמשים. היי! היי! בתאבון, הנה יובל ואור ומור, והנה ישראל! איזה יופים חברים שלי. גם בתיה הצטרפה אלינו, יפה שלי. והנה אורת שלי, היא גם יפה שלי. את יפה? כמה? היא פשוט באה והתיישבה. אני קצת מבואסת בגלל שהיום על הבוקר הודיעו לנו לצוות שבעבודה שלי שכל הלוז שלנו הולך להתחיל שעה מאוחר יותר ולהיגמר שעה מאוחר יותר, ועדיין לא עברנו לשעון קיץ, אז זה קצת מעצבן ומבאס לסיים מאוחר יותר, כי אז יש לי פחות זמן לעשות הליכה אחרי העבודה וזה, ואם אני רוצה לעבוד עם תלמידים אחרים אז זה כבר יהיה בשעות קצת מאוחרות יותר, שזה לא תמיד נוח לכולם וזה מעצבן אותי, אבל זה המצב הקיים. עם כמה שהוא מבאס, זה מה יש כרגע, ואני בטוחה ומאמינה מכל הלב שזה מצב שאני לגמרי אצליח לצמוח ממנו. פשוט התחושה היום הייתה כזה שקצת אין לי כוח. עם זאת, למרות שמאוחר יחסית, השמיים עדיין כחולים והשמש עוד לא שוקעה לגמרי ויש פנסי רחוב, אז אני ואימא שלי נעשה בכל זאת איזה הליכה. טלי סירבה להשתתף בוולוג כי היא אוכלת והיא לא נראית משהו. תגידו לה שזה שקר. יפה שלי. אני וקרמוש יוצאות להליכה. קרמוש! אוקיי, מהר, מהר יותר, מהר יותר. מחזרת אחריי, קרמוש? יום האישה שמח. שלום, יצאנו להליכה. גם אתמול יצאנו להליכה, אבל לא צילמתי, סליחה. כן, היה חשוב. כן, גם. היי. מה קרה? היי, מה קורה? יש לי כל מיני מחשבות שקצת מורצות בתוך הראש שלי כבר כמה ימים, בנוגע למשקל והרזיה וכל זה. אני הולכת לאכול, ואני הולכת לתכנן את הסרטון שלי בנושא. יס. נשאר לי קצת בצק קלים מהמסיבת פורים שעשיתי עם משה בתיבה, ומה שעשיתי זה הכנסתי בולונז שכבר היה מוכן אצלי וגלגלתי בתוך הבצק. זה נראה כל כך טוב. ונשארו לי כאלה קטנים גם, רצועות דקות יותר, אז הכנסתי בכל אחת קוביית שוקולד מריר. יומי, איך בא לי? אני מחכה שיתקרר טיפה. חום. וואו, זה טעים. קלטתם את הקישוטים למעלה? הם עדיין פה. אוי, זה ממש טעים. היי, שלום. אז לפני שאני מורידה את האיפור, אני סיימתי להתקלח. כן, אני מתקלחת רק
בגוף, ואז אני מסירה את האיפור בנפרד. עשיתי היום לייב על אמונות מגבילות ועל זה שפחדתי במשך הרבה זמן לרצות לרזות או לדבר על זה, ותיארתי את כל הסיבות למה בלייב ארוך, ונראה שהתגובות טובות. אני כרגע מחכה שהוא יעלה ליוטיוב כמו שצריך וישאר שם פוראבר. יש לי כזאת הקלה, באמת, אני כל כך שמחה שעשיתי את זה. אני מפחדת, כן? כאילו, אני מפחדת מבריונות ברשת, אבל לא מפחדת ברמה של לעצור את עצמי מלעשות את מה שאני רוצה. אז אני מרגישה מאוד מאוד אמיצה. אני חושבת שאני אצלם סרטון גם על אמונות מגבילות, כנראה, במסע שלי לאהבה עצמית. אבל אני אסביר כאן בקצרה מה זה אומר. אמונה מגבילה זה משהו שאנחנו מאמינים בו, איזושהי מחשבה, דפוס מחשבתי שאנחנו מאמינים בו ואנחנו בטוחים שהוא נכון, גם אם הוא לא תמיד מוכיח את עצמו בצורה נכונה במציאות, אוקיי? לא תמיד יש לזה ביסוס, אבל מה שזה עושה, זה מעכב אותנו מלעשות את הדברים שאנחנו רוצים. בגלל זה זה נקרא אמונה מגבילה. היא מגבילה את התנועה שלנו, היא מגבילה את היכולות שלנו, היא מגבילה אותנו. אז מה לעשות בקצרה? אני אדבר על זה בסרטון ממוקד יותר, ודיברתי על זה בלייב, אז כשהוולוג הזה יעלה, הלייב כבר נמצא. אני מקווה כל כך שזה יעזור. הטוסטר עדיין מדבר, אבל הכנתי טוסט וחתכתי גם בה. היא האחרונה שלי, אז אני צריכה לעשות קניות בסופר. זה מגניב, כי הגיע יום חמישי, וזאת ארוחת בוקר שלי. הוצאתי סלמון להפשרה. המלצה זריזה, יש את הסדרה עושות כותרות, או The Boat Hype באנגלית. מאסטרפיס. אני בעונה רביעית, אבל אני מקווה שיש עוד עונות. כי זה טוב. אבל אני לא בטוחה אם יש. אני אגלה בימים הקרובים. היום הטריד אותי טרול באינטרנט. סורי, יש לי פשוט עוד דקה לשיעור. זה היה לא קול. אבל זה משהו שאני ארצה להרחיב עליו בהמשך. אני אדבר על זה פשוט בהמשך, כן. ואז אחרי שיש לי את השיעור, אז אחותי וחברה שלה מגיעות אליי כזה לשיחת בנות. כואב לי המוח. שיט, לא העליתי את הוולוג. אוי אוי אוי, לא העליתי את הוולוג של היום. סיימתי ללמד להיום. החלטתי להזמין סושי לעצמי, בגלל שהאחות שלי וחברה שלה היו צריכות להגיע, אבל הן לא מגיעות בסוף. ואני רציתי את הסושי הזה. לא אכפת לי. אני מזמינה סושי. ככה זה, לפעמים אנחנו גרים לבד, וזה כזה, מה, אני אזמין, ואין אצלי אף אחד. כן, כן, מירי, תשקיעי בעצמך. אז מה? מה קרה? התשובה היא כן. התשובה היא כן. אז בזמן שאני אוכלת, אני אערוך את הסרטון ואני אעלה אותו מחר. מה קורה? אימאל, איזה עייפות. אכלתי והיה לי כל כך טעים. או מן. והזמנתי כזה 3 אגרולים, אבל אכלתי רק אחד. ואני מפוצצת מהסושי, מפוצצת. והם תמיד מביאים לי סלט בחינם. סלט כזה אסיאתי של קרוב ומלפפונים. יומי יומי. חמודים. אני צריכה לצאת עם קרבוש, אז זה מה שאני הולכת לעשות עכשיו בלי המשקפיים, למרות שאני כבר רואה מטושטש. ככה זה כשעובדים על תכנים, ככה זה כשעובדים באופן כללי. מה אני הולכת לעשות? להחליף מכנסיים ולטייל עם קרמה. יש לי ממש חשק לכתוב תוכן, ממש חשק חזק לכתוב תוכן. אבל אני צריכה גם לעשות כביסה. So much stuff. חיים הטובים. באתי לצאת, אבל הגשם התחיל. אני
כל כך גאה בעצמי, אימאלה, איזה כיף. הספקתי לסיים לערוך את הסרטון בשעה וחצי, ולעשות טאמנייל, ולערוך את המוזיקה והכל, וואו, איזה כיף, אימאלה. וזה עלה, זהו. אז איזה כיף זה להספיק את הדברים שרצינו להספיק. סיפוק מטורף. אני מרגישה מדהים, כאילו אני עייפה כרגע, כן? פיזית. אבל מבחינה מחשבתית ונפשית וזה, אני מרגישה כל כך כל כך טוב השבוע. זה מטורף, כאילו זה שיפט מטורף, כי עכשיו אני ערכתי את הוולוג של שבוע שעבר וצפיתי בלייב שעשיתי אתמול, ואחרי שראיתי את עצמי מדברת על הדברים האלה, זה התחיל להתבהר לי. ואני מציעה לכם, כל פעם שאתם נתקעים בכל מיני מחשבות שתוקעות אתכם במקום, כל מיני אמונות מגבילות כאלה, תעשו תרגיל. או שתצלמו את עצמכם מדברים ומספרים לעצמכם את הדברים האלה, או שתרשמו את המחשבות שלכם, או שתקליטו, פשוט תקליטו לעצמכם הודעה קולית בטלפון. אני עכשיו מבינה את הפסיכותרפיסט שלי, כשהתמודדתי עם המצבים הקשים האלה, אז הדבר האחרון שרציתי לעשות זה לתעד את עצמי בסרטון ולצפות בכאב של עצמי ולהתמסכן וכל הדברים האלה, אבל כשהתחלתי לעשות את זה וכשהתחלתי לדבר על הקשיים שלי, אז הבנתי בדיוק אבל מה אני צריכה לשנות באיך שאני מדברת לעצמי, כדי להתחיל לפתח אמונות חדשות ומחשבות חדשות ורגשות חדשים בתוך המוח שלי. ועכשיו אני קולטת, לקחה לי שנה, אבל קלטתי. סתם, נראה לי שקלטתי גם לפני זה, אבל מכירים את זה שהסימון נופל, אבל לגמרי, אז כזה. יפה קטנה. שלום, תוקה. היי, מאמי. היי, טובה. גם אני אוהבת אותך, קרמוש. כן. מוכנה? כן? מוכנה? רגע. מוכנה? כן? כן? אני מתרגשת. בעקבות הלייב של אתמול, עשיתי רשימה של אמונות מקדמות. סיימתי את הרשימה שלי ואני פשוט בוכה דמעות של אושר. איזה כיף. אבל את בוכה מירי. כן, במחזור. החיים הטובים. יאללה, לילה טוב, אני עייפה. מלא, איזה טוב ארוחת צהריים שלי נראית. יומי, יומי. היי, מה קורה? אז אני מתארגנת זריז לצאת להורים שלי. זהו, סיימתי. אני הולכת אליהם. כאילו, אני מכנסי פיג'אמה, אבל שמתי גם עקבים. סתם, אבל כשאני אסגור את המייל, אז לאף אחד לא אכפת ואף אחד לא שם לב לזה, נכון? אומייגאד. לאן הלכתם? הקישוטים עדיין למעלה, כי יש לי פחד גבהים ואני מפחדת לעלות לשם. חשבתי שאחותי תבוא אתמול, אבל בסוף היא לא באה. היא לא הורידה לי את הקישוטים, אבל היא בטח תגיע מתישהו. והאמת היא שאני די נהנית מ... זה שזה כזה מקושט ויפה ושמח. אני חייבת לומר שאני מרגישה ממש טוב עם עצמי. והסיבה לכך היא בזכות הלייב הזה שעשיתי השבוע. ואחרי הלייב הזה, שבו דיברתי על האמונות המגבילות שלי בנוגע לרזון והרזיה וירידה במשקל וכל זה, שפיתחתי בעבר בגלל כל מיני משפטים ששמעתי, או דברים שלמדתי באקדמיה, או דברים ששמעתי כל מיני משפיעניות אומרות, או כל מיני משפטים שראיתי באינסטגרם, שפשוט ספגתי, כאילו לא פקפקתי בהם, בגלל שהרבה פעמים יש משפטים שנשמעים טוב, אז אנחנו לא... סורי, סבתא התקשרה אליי באמצע משפט. הבעיה היא שלפעמים אנחנו סופגים כל מיני משפטים שהם לא בהכרח נכונים, או לא בהכרח נכונים לנו, לדרך החיים שלנו. לא יעשו אותנו מאושרים ושמחים.
האמת היא שזו דרך מזעזעת לחיות את החיים, על פי האמת הפנימית של אנשים אחרים ולא שלנו, במקום להיות נאמנים לעצמנו ולמה שעושה לנו טוב. אז החלטתי ש-no more, ואני הולכת לחיות בשבילי, שזה נשמע נורא obvious, אבל יש הרבה אנשים שבשבילם זה לא, שהם כל כך עסוקים בלרצות אחרים שהם שוכחים לרצות את עצמם, שוכחים את עצמם על הדרך, ולא בא לי להיות אחת מהם, לא בא לי. זהו, זה הכל היום, אני כל כך גאה בעצמי, באמת, אני רק מקווה ממש שאני אשאר במיינדסט הזה forever. אז תודה על הצפייה בבלוג, תודה שהייתם כאן איתי השבוע והקשבתם לי, ואני מקווה שהדברים שאמרתי נתנו לכם השראה וגרמו לכם להרגיש טוב. אם לא, אז חבל, חבל לעקוב אחרי הבן אדם הלא נכון. בואו נסיים כאן, נשאיר את שיר הסאבסקרייב. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב, או להירשם כמנוי בעברית, ולא לשכוח ללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שעולה. אני מסתכלת לצדדים כי אני באמצע הרחוב ולא בא לי פדיחות, אבל כן, מקסימום אני אצחק עם הבן אדם שיסתכל עליי. זהו, זה הכל היום, תודה ענקית על הצפייה, ונתראה בסרטון הבא. Love you!